היום אני אעשה סקירת אלבום. אני יכול אולי עוד מעט להשלים אותו, ואני רוצה גם לעשות איתכם החלפות. אז יאללה, בואו נתחיל. פה בסופר גול חוגג באלבומים יש לי את כל המדבקות של האלבומים. אייפון חסר לי רק את i3 ו-i2. אם יש לכם אותם, אז בואו נעשה החלפות. בבקשה. תראו, יש לי מלא קלפים בטוח. יש לי מלא אסים. פה חסר לי בכל האסים רק את אלמוג בוזגלו שהיום אני מקבל ופירס מוגרבי. פה לבאר שבע יש לי את הסמל הקבוצה ושתי החלקים, והשלמתי את כל הקבוצה. אוקיי. מכבי תל אביב סמל ושתי חלקים, וחסר לי רק את ברק יצחקי באס ביג. אני מבקש, בבקשה, בואו נעשה החלפה על ברק יצחקי. אני יכול להביא לכם את איסקל סקריון, יש לי אותו פעמיים, אם אתם רוצים. אלי דסה, טל בן... לא, אלי דסה, אריס מדוניינים אני חושב, יש לי פעמיים. טל בן חיים, החלוץ יש לי פעמיים. בית"ר ירושלים, זה. אוקיי. ויש לי את כל הקבוצה. קפטנים. יש לי את אחמד עבד, חלט חלילה, ניר שוקר, נאור פסר, אלני ברדה, דנאי בינדר, דקל קינן, דושן מטוביץ', קובי בן חמר ומשה אוחיון. עוד לא יצאו הקפטנים, גל אלברמן, איציק עזוז, נימני הניקוליץ' ומהרן לאללה. תמיד יוצא את הקפטנים מהמאפנים האלה. מכבי חיפה סמל ושתי חלקים. וחסר לי רק את פירס מוגרבי. מבני סכנין. השלמתי את כל הקבוצה. פועל רעננה. גם השלמתי את כל הקבוצה. מכבי פתח תקווה. יש לי את זה. מחר אני מקבל את רומן מיכאי. ואם יש לכם את אייטור מונרוי, בואו נעשה החלפה. בני יהודה תל אביב. את שתי חלקים. צריך לי את ניקולה מיטרוביץ', אלון תורג'מן, דובב גבאי ואלמוג בוזגלו. אני מקבל היום. אז אם אתם רוצים, תעשו איתי החלפה על ניקולה מיטרוביץ', אלון תורג'מן, דובב גבאי. פועל תל אביב יש לי סמל, שתי חלקים, שתי השלמות. ויש לי את כל הקבוצה חוץ מצחקן אחד, אדי גוטליב. כן. אם יש לכם אותו, בואו נעשה עליו החלפה. פועל כפר סבא יש לי סמל, שתי חלקים. וחסר לי רק את דושן מטוביץ' וסלאבישה סטיונביץ'. אם יש לכם אותם, בואו נעשה עליהם החלפה. קריית שמונה סמל, שתי חלקים. וחסר לי קסיה פרננדס, שלומי אזולאי, רפאל ג'אטי, אחמד עבד ושלומי אזולאי. פועל חיפה יש לי סמל והשלמה אחת, חצי קבוצה אבל. חסר לי חנן ממן, יוסי דורה, מקסים פלקוצ'נקו, עידן גולן ומהרן לאללה. תעשו איתי החלפות עליהם. אשדוד, וואי, חסר לי מלא. לא יצאו כמעט מאשדוד. סטנה ניבלדו, תום בן זקן, חתם עבד אל חמי, דן ביטון, אורין ברום, רוי בקל ודין דוד. פועל אשקלון, יש לי את השלמה, לא יצא עדיין 310. חסר לי את אנדרי מישצ'נקו ורודי חדד. כוכבי הליגה הלאומית השלמתי הכל. פס, השלמתי הכל וגם זכיתי. ברצלונה. חסר לי ג'רמי מתיה, אליש וידל וברסה 2. עוד ברצלונה חסר לי מלא כאן, אני לא אגיד עכשיו הכל. אוקיי. פה וואן פלוס. סיימתי, השלמתי הכל, וואן פלוס. סטרייקות, יש לי, השלמתי פה הכל. יש לי את זה סטרייקה בטיול שחבר שלי עשיתי איתו החלפה. עכשיו, הנה, אם יש לכם, תראו, בלוק בפעולה, אסקרה. יש לי את כל האסים של קורפיקס. נבחרת ישראל, חסר לי רק 2. אני יכול לתת לכם מה שאתם רוצים על ניר ביטון ודודו גורש, מה שאתם רוצים.
תגידו לי איזה קלף ואני אתן לכם אותו. גם פה, בנבחרת הצעירה, אני אתן לכם מה שאתם רוצים, רק תגידו לי איזה קלף. גם פה, אדוות וויל ומיכל רביץ נשאר לי ואני משלימה הכל. פה חתימות השלמתי הכל. פה חסר לי גם, תיתנו לי מלא החלפות, תרשמו לי בתגובות למטה. כאן, מתחת לסרטון, תרשמו לי בתגובות מי אתם רוצים להחליף איתי. ליגיונרים, אני חייב את מונס דבור ואמיר גיא, ואני אתן לכם מה שאתם רוצים עליהם. רק תנו לי אותם בבקשה. החלפה, אוקיי. גם פה אני רוצה. קיצר, בכל החברות אני רוצה לעשות איתכם החלפות. אוקיי. פה הכל. אני יכול לעשות איתכם החלפות על זה. אוקיי, אקסבוקס, השלמתי הכל. וכאילו, זהו. זה. סרטון 6 דקות, בסדר. ועכשיו זה כל הקלפים. אני לא אראה לכם, אני אראה לכם רק את הזה. זה הקלפים שלי. יש לי פה. אוקיי, אוי, אני צריך לפתוח את הכדור. יש לי פה את כל הבובות שלי. ויש לי פה גם בתוך הקופסה הזאתי. חכו שנייה. ירוץ, בואי נע. מה? חכו שנייה. אז זהו. ועוד קלפים. זה לפי קבוצות, יש לי מלא קלפים בכל קבוצה. מה שאתם רוצים, הנה למשל, יש פה חלית חלילה בפושט, מלא יש לי. החלפתי פשוט מלא עם חבר, אז כאילו. טוב, יאללה ביי, תודה.